מדי איזי ווי. אני מרפרף על השאלה, אני רואה פה את הסימן אחוז, אני כבר יודע שהאי זיהוי שלי שאלות אחוזי. בהופעה האחרונה של מטאליקה, חמישית מהקהל, אני יודע מי הוא הקהל? לא, אבל אני כבר מבין שזהו השלם שלי. אז נקרא להם K, קהל. כפול אחוז חלקי 100, חמישית. במקרה הנתון, אומרים לי חמישית. חמישית זה 20%. לא חייבים להגיד לי את זה באחוזים, אלא שבר. כמו שאנחנו בדרך כלל אומרים, חצי מחיר. מה זה חצי מחיר? חצי מחיר זה 50%, 50 מתוך 100. אז זה לא רלוונטי. קהל כפול חמישית מהם איבדו את השמיעה. חצי מאותם אנשים, חצי מאלו, נרטבו עד לשד עצמותיהם, ואילו השאר נשארו יבשים. ידוע שהיו 2,500 איש, סך הכל, זהו החלק היחסי, אלו אנשים שגם נרטבו וגם איבדו את שמיעתם. כמה הם 20% מכלל האנשים? שימו לב, יש כאן קיצור דרך. אני לא רוצה למצוא את K ואז למצוא 20% מהם, כי אני יודע ש-20% זה חמישית, אז בעצם אני רוצה רק את זה, 20% מתוך K. אני בעצם רק צריך להיפטר מהחצי. כדי להיפטר מהחצי אני צריך להכפיל את שני חלקי המשוואה פי 2. אז בעצם K כפול 20 חלקי 100, או K כפול חמישית, שווה ל-5,000. 5,000 הם רק 20%. מי שבטעות יכפיל עכשיו גם פי 5, יקבל 25,000, שזה כל האנשים בהופעה. שאלו אותי רק על 20%, ולכן תשובה 3 היא התשובה הנכונה.